תודה רבה לכם על שחזרתם. בימי חמישי, יותר נכון בלילות חמישי, כשאתם מתרחצים ומתלבשים יפה ויוצאים מהבית למועדונים ולמסיבות ולפאבים, או עומדים בחניון ושותים וודקה מבגז של סקודה, אני יושב לי בבית שלי וצופה בערוץ 20 בתוכנית היום הזה עם אמיר איבגי, כי אני רוצה לדעת מה היה ביום הזה. כי ידע זה כוח. וערבים מבינים רק כוח. ומישהו צריך לשמור על המדינה בזמן שאתם כולכם מבלים. וגם אין לי סקודה. ואני לא מוזמן למסיבות מאז ש... מה זה משנה? מה זה משנה? אני כל חמישי ב-11:30 בלילה צופה בערוץ 20, ומזל שלכם שאני עושה את זה, כי הנה מה שראיתי שם לפני שבוע. ערב טוב, ראש הממשלה. ערב טוב. מדוע בחרת להתראיין דווקא עכשיו, דווקא אצלנו לערוץ 20? אתם בטח מנסים להבין למה שמעתם עכשיו את מה ששמעתם. אולי כי בערוץ 20 מגרונם של המראיינים מדבר אלוהים. אולי כי בערוץ 20 חשבו שזאת הדרך לגרום לרעיון להדהד. אולי כי ערוץ 20 נועד לתת במה לקולות בחברה הישראלית שעד היום לא קיבלו ביטוי, וככה הם נשמעים, הקולות האלה. אולי כי ערוץ 20 משדר בכוונה בתדר שהם חושבים שהומואים לא יכולים לשמוע. אולי כי ערוץ 20... אולי כי ערוץ 20 בדיוק קיבל מתרגמת חדשה לשפת הסימנים וזה הזובור שלה. אלה לפחות הסיבות שעליהן אני חשבתי. חמישי בלילה, היה לי זמן. אבל לא, לא, אני בדקתי, וזאת הסיבה. ערוץ 20 הוא ערוץ המורשת, וחלק מהמורשת של העם היהודי היא להגיע לרעיון בלעדי עם ראש הממשלה בלי קאבל אוקס, או משהו אחר שקשור לסאונד בטלוויזיה, ודפק להם את הסנכרון ויצר פידבק ודילי, וגרם לכל הערוץ הזה לראות בדיחה, שבמשך 19 דקות וחצי הוא נתן למראיינים שלו להישמע ברעיון עם ראש הממשלה, ככה. אולי מאיזשהו גוש, מרכז, שמאל, לפיד, כחלון, גבש, אולי מהווה איום על השלטון שלך. אז אולי זה הגיע הזמן לשינוי חקיקה, ראש הממשלה, כמו בצרפת, במקומות אחרים, שראש הממשלה מחיים, אין לה אווירה קריטית, מהותית. אולי לא צריך לחקור, אבל עכשיו של ראש הממשלה, אל תלת המדינה, כמו שצריך. מה ניסיון שלך, פרשת של 1,000, 2,000, 3,000, איכשהו. איכשהו הם הצליחו לשאול כאלה שאלות שמה שמביך בהן הוא לא הסאונד. מה שמחזיר אותנו לשאלה... מדוע בחרת להתראיין דווקא עכשיו, דווקא אצלנו, לערוץ 20? קודם כל, אנחנו בעיצומו של קמפיין תקשורתי חסר תקדים, שמטרתו להכפיש אותי על האשמות ריקות, מטרה להחליף את השלטון. אז אני החלטתי שאני רוצה להשמיע את דבריי לציבור. או, או, את ביבי שומעים מצוין! אז מה זה משנה אם לא שומעים את המראיינים? העיקר שהציבור שומע את ביבי, שזה באופן אירוני בדיוק מה שאנשי ביבי אמרו למפיק מערוץ 20 שביקש לעצור רגע כדי לתקן את התקלה. ביבי עצמו, כמובן, הוא לא צריך לשמוע את השאלות, הוא כתב אותן. וזאת התשובה, ריקלין, למה ביבי בחר להתראיין דווקא אצלכם? למה בשעות הערב של אותו יום חמישי דובר של ביבי טלפן לערוץ 20 והזמין שני מראיינים לראיון בלעדי בהול עוד באותו לילה? כי ביבי ידע שלא ייקח לכם הרבה זמן להגיע אליו הביתה. זה היתרון בכתבי חצר. כי ביבי ידע שעיתונאי אמיתי שהיה מוקפץ לראיין אותו באמצע הלילה גם בלי זמן להתכונן, השאלה הראשונה שהוא היה שואל היא, איפה המפתחות לצוללת? ורק טעות אחת, באמת רק טעות אחת ביבי עשה, כי הרי המטרה שלו הייתה להשמיע את דבריו לציבור. והרעיון הזה בערוץ 20 באמצע הלילה, בלי פרומו, מהרגע להרגע, הוא זכה ל-0.4% רייטינג, שהם 10,000, אני בדקתי, 10,700 צופים. יותר ציבור היה נחשף לדברים אם ביבי היה יוצא באותו לילה לרחוב עם בוקסר ומגבת על הראש. בוקסר ומגבת על הראש וצועק, לגבי הצוללות, זה לא אני! תן לישון. המזל של ביבי זה שאחד מ-10,700 צופים בחמישי בלילה הייתי אני. ואם ראש הממשלה שלנו מבקש להשמיע את דבריו לציבור, ובסוף הדברים שלו מגיעים רק ל-0.4% רייטינג, ואני יכול להביא אותם לציבור יותר גדול, אז זה המינימום עזרה שאני צריך לתת. בבקשה. בבקשה. ביבי, ציבור, ביבי, דבר. אני החלטתי שאני רוצה להשמיע את דבריי לציבור, אני לא רוצה להגיש את הלחי השנייה. אני רוצה להחזיר כמה סתירות, אבל אני צריך מקום שאני יכול לדבר בו. כיוון שכמעט כל התקשורת מגויסת למסע הזה, הם לא נותנים לך לדבר. אתה יכול לשאול אותי כל שאלה, אבל אני יכול לגמור משפט בערוץ 20.
זה מה שאתה מפחד, ביבי, שלא תגמור משפט? אתה לא מפחד שמשפט יגמור אותך? אני... אתם אנשים לא נחמדים לביבי. אני כבר מתחיל להצטער על זה שנתתי לביבי את הבמה. תראו מה זה, תראו מה זה. על התחלת הרעיון, ביבי משמיט שכמעט כל התקשורת מגויסת למסע נגדו, ומשקר שהיא לא נותנת לו לדבר, ומאיים שהוא יחזיר לה כמה סתירות. אבל כמה סתירות הן לא מספיקות כדי להחזיר לכל התקשורת, וגם חלק עלולים להחזיר אם הם לא שמאלנים, כוסיות. יש? יש בתקשורת לא שמאלנים? אני רוצה לדעת, ביבי, אנחנו פה כדי לעזור. למי בדיוק בתקשורת אתה רוצה להחזיר סתירות? אתה אומר אמנון אברמוביץ', כן? אני לא אמרתי, אבל זהו, כן. אז אני אומר לך, כן, כן. מי אמר את זה? מי מתחיל? נותן פרשנות סובייטית כל אלה. שמעתי את העיתונאי רביב דרוקר, כן? העיתונאי רביב דרוקר, הגרויס העיתונאי, אפרופו דרוקר. תשמע, האיש הזה הולך ומצטרף להפגנה, אגב, בלתי חוקית, לפי החוק, ליד הבית של היועץ המשפטי לממשלה, כדי להפעיל עליו לחץ. עושים הפגנה. איזה עיתונאים אלה? בהפגנה שמומנת על ידי חבריהם בקרן החדשה לישראל, כן? זה אבסורד. זה לא אבסורד, זה... נו, מה הביטוי שאני מחפש? זה שקר וכזב. דרוקר לא הצטרף להפגנה, הוא היה שם כעיתונאי. והפגנה כן חוקית, בגץ קבע, והיא לא ליד הבית של היועץ המשפטי, היא 370 מטר משם, שזה מה שהמשטרה דרשה, ואין מה לממן בה, כי זאת הפגנה קטנה של כמה מאות אנשים עם מגפונים והגברה ב-3,900 שקל, ושלטים ופליירים ב-5,000 שקל, ושולחן עץ רחב משמש כבמת נועמים תרומה, דלק לשינוע 50 שקל, מומן על ידי העם. ככה פרסמו המארגנים. אני לא יודע אם המספרים נכונים, אבל הנה תמונות מהפגנה, תראו את זה. אין להם תקציב אפילו לאבסורד. והקרן החדשה, שזה ארגון שמותר לא לאהוב אותו, אבל כל התרומות שלהם שקופות. הקרן הכחישה שהיא מימנה את ההפגנה הזאת בשקל אחד, וגם הגשה ליועץ המשפטי לממשלה תלונה על ביבי נגד הסתה למראיינים של ערוץ 20. אין שום דבר להגיד על השקרים האלה. בוא נפרק, אז סבבה, ביבי, אתה יכול להמשיך. ולי יש דירה בקיסריה. לא נכון. יש לך בקיסריה וילה שמוערכת ב-15 מיליון שקל. יש חוק מתנות שאומר במפורש ממי אסור לך לקבל, ודווקא אומרים דווקא מחבר קרוב אתה יכול לקבל. לא נכון. קודם כל, אתה איתנו כבר מה-90s ועוד לא ראינו שיש לך חבר אחד קרוב. חוץ מזה, בחוק כתוב מה אסור. הדבר היחיד שמותר זה מתנה קטנת ערך וסבירה לעובד ציבור עם היתר מראש, מתנה מחבריו לעבודה או לשירות או פרס שהוא ענק לעובד הציבור על הישגיו. עם ביבי טורס, עם הבקבוקים, או מרעיתי הגן, או דברים אחרים, שזה מתברר אחר כך כלא כלום. גם היום לא חשוד בכלום, בכלום. לא צוללות, לא דובים, לא זבובים, וגם לא בזק. לא נכון. על רעיתי הגן, המשטרה המליצה להעמיד את שר על הדין בגין קבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות, גם על החזקת מטפלת ציודית לאבא שלה על חשבון המדינה, ומימון שפים לאירועים פרטיים, על הצוללות ועל בזק, כל האנשים שמקיפים אותך נחקרים עכשיו, והדובים והזבובים, בשביל מה ספוילר? בשביל מה ספוילר? עכשיו, כשנראה מנהל של איזה גן חיות חותם הסכם עד מדינה נגדך, הלכה לנו כל ההפתעה. את שמיר הם צילקו ב-92? לא נכון, שמיר הפסיד בבחירות. כשהם צילקו אותי, קיבלנו את ברק ושחר של יום חדש. כל יום שני וחמישי התפוצצו כאן אוטובוסים, ואלף ישראלים נהרגו. לא נכון, בתקופת ברק היו 4 הרוגים בפיגועים באוטובוס בחדרה ובשוק מחנה יהודה. 99, הם צילקו אותי, גם כן. מי יודע מה? על המדיש, מדי. לא, זה כבר היה משהו אחר. חברון, אני כבר לא זוכר מה היה. אתה לא זוכר? אז תמציא. לא סילקו. לא סילקו. לא סילקו את שמיר ב-92, ולא סילקו אותך ב-99. הפסדתם בבחירות. ביניכם היה ראש ממשלה שכן סילקו ב-95. אבל עזוב. עזוב. שמאלני. הגיעו לו הסתירות שנתת לו. עכשיו, תן שתי סתירות גם לדרוקר ואברמוביץ' שילמדו. כי אתה יודע איך התקשורת צריכה להיראות, ואתה יודע, נכון? כמו מי התקשורת צריכה להישמע? ערוץ 20. תודה רבה. לא, לא, תודה לכם. זהו, סיימנו.